יהי שלום במחוזותיך, יהי שלום במחוזותיך, שיפתחון כל דרכיך, שיפתחון כל דרכיך, עוד תקבל מנת חלקך, עוד תקבל מנת חלקך, תגיע למחוז חפצך, תגיע למחוז חפצך, ויבורכו כל אוהביך, ויבורכו כל אוהביך, שלווה מרחפת מעליך, שלווה בארמונותיך, ויתגשמו חלומותיך, וינוסו כל פחדיך. הקיר הזה מדבר על אופטימיות, על תקווה, על תקומה, על רצון לטוב ולשגשוג. הוא קרה בזכות כמה גופים ששיתפו פעולה, שזה בנק הפועלים, שזה עיריית אופקים, והצלחנו להוציא את זה לפועל ולשמח פה את כל דיירי השכונה. אני ירד לוי ואני שמח מאוד לקחת חלק בכזה פרויקט משמעותי ומרגש.